מורות ומורים יקרים, משרד החינוך מציג את התוכנית החדשה לשינוי שיטת הבגרות במקצועות המחר, תנ"ך, אזרחות, ספרות, היסטוריה ומורשת. התוכנית שמשנה את מבנה ההוראה, הלמידה והערכה בתחומי המורשת, החברה והרוח. התוכנית מחולקת לשני חלקים עיקריים, בחלק הראשון לימוד קורסי יסוד, ובחלק השני מעבר ללמידה מתקדמת ולכתיבת עבודה מסכמת רב תחומית במקצועות תנ"ך, היסטוריה, אזרחות וספרות. כיצד אתם תלמדו את התוכנית החדשה? בחלק הראשון בכיתות י' עד י"א אתם תלמדו קורסי יסוד בכל אחד מתחומי הדעת, בשיטות לימוד ובנתיבי למידה אותם אתם תבחרו מבין מגוון אפשרויות בחירה. בחלק השני של התוכנית בכיתה י"ב תלוו את התלמידים ותנחו אותם בכתיבת עבודה מסכמת רב-תחומית השוזרת באמצעות נושא מרכזי אחד את כל תחומי הלימוד יחד. כל בית ספר יוכל לבחור במבנה עבודה בהתאם לצרכיו. המורים שיובילו את השינוי בבתי הספר, מורים מובילי המחר, ילוו אתכם וינחו אתכם לאורך כל הדרך. מעצימים את מקצועות המחר, שמים אותם במרכז הלמידה.